היינו עבדים במצרים, כתבה ריקי זקן. היינו עבדים במצרים, וזה היה מאוד קשה. היינו מעטים, המצרים היו הרבה, והם פחדו שמעליהם נתרבה. היינו עבדים במצרים, למצרים הרעים, כל יום דרשו שנבנה להם ערים. כמה אפשר לשאת? זעקנו, יותר לא יכולים. היינו רעבים וכואבים, למצרים היינו עבדים, והמצרים היו רעים. התפללנו כל יום לאלוקים שממצרים אותנו יוציא. שנגאל מהמצרים, מבית העבדים. קשה קשה, עוצה עוצה, עצל נא עצל. התפללנו כל יום לאלוקים לא להיות עוד משועבדים. והאל לתפילתנו נענה, והאל למלך מצרים פנה. באותות ובמופתים, בעשרת מכות על המצרים. האל לתפילתנו נענה, וממצרים אותנו פינה.